שלום, אנחנו דוקטור אילן קיציס, מומחה למחלות מסתמים וגורמי סיכון בבית חולים איכילוב. ערב טוב. שלום. אנחנו עכשיו נגיע לבעיה אחרת שקשורה ללב, וככה לפי מה שאני הבנתי זה יותר תוצאה מאשר גורם, וזה אי ספיקת לב, שזה איזשהו צומת שהרבה מאוד בעיות בכלי הדם והלב יכולים להגיע אליה. אז אני אשמח להסביר קודם כל מה זה אומר אי ספיקת לב. אי ספיקת לב היא הגדרה פשוטה מאוד, ומאוד קולעת ומדויקת. כאשר הלב איננו מסוגל לספק את הצרכים של הגוף. זו ההגדרה הטובה ביותר שקיימת. כתוצאה מכך, החולה מרגיש את מה שמרגיש. התחושות, אני אתחיל בזה, התחושות באי ספיקת לב הן עייפות מוקדמת, חוסר יכולת לבצע מאמצים, קושי בנשימה בדרגת חומרה כזו או אחרת במאמצים ככל שאי ספיקת הלב קשה יותר, אז המאמצים שמסוגל לעשות קטנים יותר, צבירת נוזלים בצורת בצקת בגפיים, בצקת באזור האשכים, בצקת בבטן, גודש בריאות, אשפוזים בגלל עודף נוזלים ועלייה במשקל, אשפוזים בגלל בצקת ריאות, מים שנכנסים לריאות, שהוא מצב חירום וחייבים להגיע למיון. וכמובן... אני מבין שאם אנחנו מסתכלים על זה ככה פיזיולוגית, הלב ממש משנה את הצורה שלו, אני מבין ככל שההפרעה הזאת מתקדמת. כלומר, יש כאן ממש תופעה שהלב, המודולציה שלו משתנה. נגיע לזה בהחלט. והפרעות בדופק, ופרוגנוזה גרועה יותר, הכוונה שיכולה להיות תמותה כתוצאה מדום לב או הפרעות קצב חשמליות אופייניות לאי ספיקת לב, או אשפוזים חוזרים, בהפסקות ריאה ואיכשהו תמותה מוגברת כתוצאה מירידה ביכולת המשאבה להתקדם. אי ספיקת לב מתחלקת בגדול לשני סוגים. הסוג שבו הלב הולך ומתרחב, נדבר עוד רגע, והסוג השני הוא בערך חצי מהמקרים, בחצי, שהלב מתכווץ היטב, אבל הבעיה היא ביכולת התרחבות שלו. הוא מתכווץ טוב, אבל הוא לא מתרחב טוב. בעוד שלב תקין מתכווץ ומתרחב בצורה כזו, לב שאיננו מתרחב טוב נעצר. משהו שדומה לצורך הדיבור, כמו לנסות להכניס מים לתוך בקבוק. באיזשהו שלב אי אפשר לדחוס יותר, אוקיי? והדם הזה עולה למעלה וגורם בדיוק לאותה תסמונת כמו לב רחב גדול שלא מתכווץ ובקושי זז. יש הבדל מהותי בין שני הדברים האלה, כאשר בצורה גורפת הסיבה השכיחה ביותר לאי ספיקת לב עם לב רחב זו מחלה פלילית. הכוונה היא התקפי לב חוזרים או אחד גדול או כמה קטנים שפוגעים ביכולת ההתכווצות של הלב בגלל שבאותו אזור שלא הגיע אליו דם דרך העורק, אותו אזור בלב הופך להיות צלקתי ועם יכולת התכווצות פחותה, שבסופו של דבר גורם לכל הלב להפוך ליותר בלוני ויותר מתכווץ פחות טוב. מכיוון שהמחלה הכלילית, התקפי הלב, היא כל כך שכיחה במערב, זו גם הסיבה השכיחה ביותר לאי ספיקת לב עם לב מורחב. שאתה מדבר בעצם, שאני מבין, כלומר, אז זה מתחלק בעצם לשתי אפשרויות. אחת זה בעצם היכולת של לב לדחוף במרכאות הדם, והסיבה האחרת זה שהלב מתקשה לספוג אותו. כלומר, ככה אתה חילק אותו, אני מבין את זה נכון. ומה שאתה כרגע תיארת זה יכולת לזרוק. כלומר, ואז יש בעצם אזורים בגוף שפחות נהנים לצורך העניין מגישה של דם. כל הגוף מקבל פחות דם, אין אזורים. כמובן שהגוף מבסט את זה, אבל הגוף לא מקבל מספיק דם. והדם לא מגיע לגפיים, ואז מרגישים עייפות, או אדם נשאר בריאות במאמץ, ואז מרגישים קוצר נשימה וכו'. החלק השני של המחלה היא מחלה שנגרמת כתוצאה מהזדקנות במרכאות כפולות, אני אומר, של שריר הלב עצמו, הופך להיות יותר קשיח, וכמובן מי שתורם כאן מאוד ללב קשיח, או אי ספיקה דיאסטולית קוראים לזה, אי ספיקה של הלב, על ידי כך שהוא לא יכול להתרחב ולהכיל בתוכו מספיק דם, זה לחץ דם והשמנה. שני הדברים האלה ביחד בצורה מאוד
מורכבת במנגנונים רבים ומשונים, וחוקרים אותם ולא הצליחו להגיע עדיין למנגנון אחד דומיננטי, אבל זה תמיד מתלווה בדרך כלל להשמנה וליתר לחץ דם. יתר לחץ דם גורם ללב להתאמץ מאוד, והשריר מתעבה, ועל ידי כך שהוא הרבה יותר, הוא לא יכול להתרחב כל כך. כן? כמו לדוגמה בלון וטייר. טייר הוא קשה וקשיח, והוא לא יכול להכניס לתוכו יותר מדי נוזל, להביא מבלון שמתרחב בקלות רבה מאוד. אז הטייר הזה לא נותן, זו אי ספיקה דיאסטולית. קשה יותר לטפל באיסקולין עם אי ספיקה דיאסטולית, מכיוון שאין הרבה תרופות, התרופות לא כל כך יעילות, וצריך לעשות מגוון של תרופות, וללכת לקרדיולוגים, וללכת לרופאי משפחה וכו', ולקבל תרופות. אי ספיקת לב על רקע ירידה ביכולת ההתכנסות של הלב, או אי ספיקת לב סיסטולי, היא בעייתית כמובן, מכיוון שהיא קשורה בגודל וביכולת התפקוד של הלב, כתוצאה שהיא תלויה באיזה גודל היה האוטם. אוטם גדול, התקף לב גדול, גרם לנזק רב. תתכוון ככה לסיום, כי אנחנו חורגים עוד פעם. בתרופות וטיפולים, מגוון טיפולים, לפנות לקרדיולוגים או לפנות למומחים לאי ספיקת לב כדי לאזן. יש עוד... בסדר גמור. תודה רבה.